إبراهيم صرصور. כבוד היושב-ראש, גברתי השרה, מכובדי חברי הכנסת, האמת היא שהנושא של המעמד של הנשים בכלל בחברה האנושית ובפרט בחברה הערבית והמוסלמית, שנובעת בעיקר מהיעדר מוסריות לצערי הרב, מהיעדר ערכים בחברה האנושית בכלל, מהידרדרות בולטת בבורות של החברה אודות מעמדה של האישה. כל הסימפטומים האלה מביאים בסופו של דבר, בסופו של תהליך, להידרדרות מעמדה של האישה, מעמדם של הנשים בחברה האנושית בכלל, וגם בין היתר בחברה הערבית והמוסלמית. ועל כן אני רציתי להתייחס לסוגיה הזאת בשתי רמות, רמה גם תיאורטית וגם רמה פרקטית, ואני בחרתי להתחיל עם אמירה חזקה ביותר של הנביא מוחמד עליו השלום, שממנו יונקים גם את הערכים שלנו בקטע הזה של ההתייחסות לנשים בחברה המוסלמית ובחברה הערבית. מה אומר הנביא מוחמד עליו השלום, ואני מתרגם באופן ישיר לעברית: המכבד את הנשים הוא האציל בה"א הידיעה, והמשפיל את הנשים הוא המנוול. דרך אגב, הנביא מוחמד עליו השלום, שחי בכ-63 שנים מאז שהוא קיבל את ההשראה מאלוהים, ובעתים נדירות מאוד הוא השתמש במילים קשות מאוד כדי לתאר מצבים קשים בחברה שהוא נתקל בה, או בפני האתגרים שהוא נתקל בהם. בקטע של הנשים אין שום ספק האמירות שלו היו החזקות ביותר בקטע הזה, היות והוא הבין שאם לא יבסס את היסודות של היחס ההוגן כלפי נשים בחברה שהוא הקים, זה יכול באמת להשליך אור קודר לגבי מעמדה של האישה גם בדורות הבאים. ועל כן הוא קבע את היסודות האלה, והוא הכריח את המוסלמים והפך את היחס הזה לנשים ולמעמדן של הנשים בחברה המוסלמית לחלק לא רק מהאסטרטגיה של המנהיגים, אלא חלק מהדת, מההלכה המוסלמית. היינו, מי שמפר את העקרונות האלה כלפי הנשים הוא זה כמי שמפר את המצוות של אלוהים. הכבוד לאישה הוא חלק מהמצוות של האלוהים. מי שמפר את העקרונות האלה הוא בדיוק מפר את המצוות של אלוהים. אני גם מפנה את תשומת לבכם לפסוק מאוד מאוד מעניין שהשווה בין נשים וגברים במגוון רחב מאוד של נושאים, כמעט בכל הנושאים הקשורים בחיי היום שלנו. ומה אומר הקוראן? המתמסרים והמתמסרות, והמאמינים והמאמינות, והאדוקים והאדוקות, ואנשי האמת ונשות האמת, ועזי הרוח ועזות הרוח, והענבים והענבות, והנותנים צדקה והנותנות צדקה, והצמים והצמות, והשולטים ביצריהם והשולטות ביצריהן, והמרבים והמרבות להזכיר את שם אללה, לכל אלה הועיד אללה סליחה ושכר רב ועצום. זה רק אחד, יש עשרות פסוקים בקוראן, יש מאות של אמירות של הנביא מוחמד שמבססות את היחס הזה, לא רק ההוגן אלא המכובד ביותר, שהביא להצלת האישה. ואנחנו מדברים דרך אגב בתקופה שלפני 1400 שנים, וכולנו יודעים את מצבה של האישה באותה תקופה. ואני מפנה את תשומת לבכם לאנציקלופדיה הענקית ביותר של ויליאם דיורנט, שבאנציקלופדיה שלו שכותרתה הסיפור של הציוויליזציות או תולדות התרבויות, הוא דיבר על מעמד הנשים הן ביוון הקדומה, הן ברומא, הן בפרס, הן בהודו, הן בסין, הן בחצי האי ערב, והגיע למסקנה פשוטה מאוד: מעמדן של הנשים נע בין להיות סחורה לבין להיות אובייקט מיני. והוא אמר, קבע באנציקלופדיה שלו, והוא פילוסוף והיסטוריון אמריקאי מפורסם וידוע, הוא הגיע למסקנה, ואני מבקש מכם לחזור לאנציקלופדיה הזאת ולראות את העובדות האלה שאני מדבר עליהן. הוא קבע בצורה עובדתית ואמר ככה: ברגע ששמש ששימשו של האסלאם זרח בעולם כל כך חשוך, ואני מדבר על כל העולם,
מרומא במערב ועד לסין, לתרבות הסינית במזרח. הוא אמר, ברגע שהשמש של האסלאם זרחה בעולם החשוך הזה, מעמדה של האישה נע בצורה דרסטית ביותר, ממצב כל כך קשה למצב שמהווה מקור לגאוות האנושות, גם באותם ימים וגם בימים האלה שחי בהם גם ויליאם דיורנט. ואני מסכם בכך, על מי אנחנו מדברים כשמדברים על מעמדן של הנשים? על מי אנחנו בעצם מדברים? וזה הדבר שצריכים להפנות את תשומת הפושעים האלה כלפי אנשים בחברה שלנו, בחברה בכלל. על מי אנחנו מדברים בעצם? מדברים על האמא, מדברים על האחות, מדברים על הדודה, מדברים על בת הזוג, מדברים על המורה שמחנכת אותנו בבית הספר, מדברים על האחות שדואגת לבריאות שלנו בבתי הספר או בטיפות חלב וכו' וכו', ומדברים גם על הרופאה שמטפלת בנו בבתי החולים וכו'. אז כשמדברים על נשים מדברים על חלק, על עצם מעצמותינו, ולא על גוף כזה שהוא זר מבחינתנו כבני אדם. ועל כן אני מסכם ואומר, מבחינתנו כמוסלמים, וזה יהיה ברמה התיאורטית דרך אגב, ברמה גם הפרקטית, מי שמסתכל על ההיסטוריה של המוסלמים רואה בצורה חד משמעית, הנשים השתתפו בצורה פעילה בחיי היום-יום של החברה המוסלמית. והנביא מוחמד ואנשים בחברה, הוא גידל בחברה שהוא הקים מלפני 1400 שנים, הם השתתפו בצורה מסיבית ביותר, גם בבניינה וגם במניינה של החברה המוסלמית. וזה גם השליך אור מאוד חיובי ופרוגרסיבי לגבי האומות שנכנסו לתוככי התרבות המוסלמית ולמדו רבות מהתרבות הזאת. אני יכול לסכם את העניין הזה בשתי משוואות. מבחינתנו, גזע אנושי שווה גבר ואישה, כמו שזמן שווה לילה ויום. האם מהן דהוא יכול לבוא ולטעון שיום זה יותר טוב מלילה, או לילה יותר טוב או יותר טובה מיום? בשום פנים ואופן לא. לכל חלק משתי המשוואות האלה יש תפקיד נשגב. חיים לא יכולים להתקיים ללא יום וללא לילה. זה הזמן שהוא החיים שלנו. כמו הגזע האנושי איננו יכול להתקיים גם ללא האישה וגם ללא הגבר. ועל כן ככל שאנחנו משקיעים בשיפור מצבה של האישה, בפיתוח מעמדה של האישה בחברה, בנתינת אפשרות לאישה להשתתף בחיי היום-יום, לבניית החברה האנושית בכל התחומים של החיים, החל מנשיא המדינה וכלה בהאם שמחנכת את ילדיה בבית, לא יכולים לטעון שהחברה שלנו היא חברה מתקדמת. ואני מתכוון לכל חברה באשר היא, ולאו דווקא החברה הערבית והחברה המוסלמית. תודה. תודה.